אימוג'ים. מי לא אוהב אימוג'ים? כולנו אוהבים אותם, הם כאלה חמודים. מה עוד כולנו אוהבים? כולנו אוהבים עוגיות. אז מה החלטתי לעשות היום? היום החלטתי לעשות עוגיות אימוג'י ענקיות. כי זה גם אימוג'י, גם עוגיות, הן גם יהיו ממש ממש גדולות. אז מה אנחנו צריכים היום? 300 גרם קמח, 100 גרם סוכר, 200 גרם חמאה, ביצה אחת, קורט מלח, כפית וחצי קינמון טחון וכפית תמצית וניל. טוב, אז דבר ראשון שאנחנו עושים, אנחנו ניקח את הקמח ואת הקינמון ונערבב אותם. למה קינמון? אני לא רוצה סתם עוגיות רגילות, אני רוצה עוגיות בטעם קינמון, זה ממש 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 טעים. אני לתוך הקערת מיקסר שלי זורקת את החמאה שלנו בטמפרטורת החדר ואת הסוכר ואת הקורט מלח. כל זה אנחנו מערבבים עכשיו עד שיש לנו מסה אחידה ורכה. אחרי שהם יתערבבו, אנחנו עם קלף מורידים הכל וגם מהדפנות, ואנחנו מוסיפים את הביצה שלנו ואת הווניל וממשיכים לערבב עד שזה מסה אחידה. טוב, אז אחרי שהביצה שלנו התערבבה טוב טוב עם החמאה והסוכר, אנחנו שוב מורידים הכל, ואנחנו מורידים הכל גם מהקצוות של הקערה. מתלכלכים קצת על הדרך, לא נורא, צאו לה קצת חמאה, זה טוב לנו לאור. ואני אראה לכם רגע מה יצא לנו. יש! ובשלב הזה אנחנו מוסיפים את הקמח שהרבבנו אותו עם הקינמון כבר. מוסיפים אותו, הכל בבת אחת, ושוב מערבבים. אבל הפעם אנחנו מערבבים את זה קודם ממש לאט כדי שלא יצא לנו פוף גדול של קמח, ואנחנו עוצרים כשזה רק מתחיל להיות בצק וקצת פירורי, אנחנו מיד עוצרים וממשיכים עם הידיים על השטח עבודה. זהו, מספיק לנו. מה שיצא לנו בעצם זה בצק. אנחנו נוציא אותו עכשיו מהקערה שלנו. אתם רואים, עדיין יש פה גרגירים, וזה לא נורא, זה בדיוק מה שאנחנו צריכים, כי אסור לנו ללוש בצק פריך יותר מדי. אחרת הוא נהיה קשה, הוא מתייבש, והוא ממש ממש לא כיפי. אנחנו לא לשים אותו בכלל, אנחנו הופכים אותו לגוש אחד של בצק. זהו, עכשיו בגלל שהבצק מאוד מאוד חם, ויהיה לנו קשה לעבוד איתו ככה, אנחנו צריכים לתת לו לנוח במקרר. אנחנו צריכים לפחות שעה במקרר. אז מה שאנחנו עושים עכשיו, עוטפים בנעלונית זמן, מכניסים למקרר לשעה. הבצק שלנו יצא מהמקרר, היה לו מלא זמן לנוח ולהתקרר, הוא הרבה יותר קשה עכשיו, ואנחנו פשוט נוציא אותו מהשקית שלו. עכשיו אני מחלקת אותו לשניים, כי יהיה לי יותר קל לרדד כל חלק בנפרד. אני קצת נותנת לו צורה של כדור, כי יהיה לי יותר נוח. ואני לוקחת קצת קמח, כדי שהוא לא ידבק לנו על שולחן העבודה. לא יותר מדי, כי בצק פריך שותה קמח, ואז הוא נהיה יבש ולא כיפי. ועכשיו אנחנו ניקח את המערוך שלנו ונתחיל לרדד. עכשיו, הגיוני, נכון? צריך גם קצת קמח מלמעלה, ואז הוא לא ידבק גם למערוך. אני מסובבת אותו וממשיכה לרדד. אנחנו מרדדים אותו בעובי של 2-3 מילימטר, לא פחות מזה, כי אז העוגיה תהיה דקה מדי, אנחנו לא רוצים את זה. אחרי שרידדנו, אנחנו לוקחים רינג בקוטר 20, כי אנחנו רוצים עוגיה גדולה וענקית. אנחנו פשוט שמים אותה באמצע, במקום חותכן, כי אין לנו חותכן בקוטר 20. וזאת העוגיה הראשונה שלנו. עכשיו, לעוגיה השנייה שלנו, אני הדפסתי את התמונה של פו, כי אין לי חותכן, לא בצורה ולא בגודל. את זה אנחנו נשים רגע בצד, אנחנו נרדד את החצי השני ונעשה את פו. עכשיו אנחנו שמים את הפו שלנו
ולוקחים סכין, ועם הסכין פשוט עוברים על כל קווי המתאר של הפור. והנה יש לנו צורה של פור. אנחנו קצת נתקן איפה שצריך לתקן. זהו, זה היה נורא פשוט. עכשיו העוגיות על התבנית אפייה, עם הנייר אפייה. מה שאנחנו עושים עכשיו, שתי אופציות. או שאנחנו לוקחים את זה לאפייה כבר עכשיו, או שאנחנו שמים את זה במקרר לחצי שעה ורק אז שמים באפייה. אני מעדיפה את האופציה עם המקרר, אני אגיד לכם גם למה. הבצק, בגלל שהוא עם חמאה, הוא מאוד מאוד עדין, מאוד מאוד חם עכשיו. אם אנחנו עכשיו נשים אותו בתנור, העוגיות שלנו קצת יאבדו מהצורה שלהם ואנחנו לא רוצים את זה. אנחנו רוצים שהעוגיות שלנו ישמרו טוב טוב על הצורה. בגלל זה אנחנו נקרר אותם חצי שעה ורק אז נכניס לתנור. לתנור אנחנו מכניסים ל-180 מעלות, 10 דקות, 12 דקות. שימו עין על התנור כי זה עוגיות מאוד עדינות וצריך לשים לב שהם לא יישרפו. אז יאללה, למקרר ולתנור. טוב, אז העוגיות שלנו התקררו במקרר, נאפו והתקררו בחוץ מספיק זמן, הן בכלל לא חמות והן עוגיות ענקיות ממש. כל מה שנשאר לנו עכשיו זה החלק הכי כיפי והוא לקשט. אז עשינו רויאל אייסינג. רויאל אייסינג זה קרם שאנחנו מקשטים איתו עוגיות. אם אתם רוצים לראות סרטון איך בדיוק מכינים את הרויאל אייסינג שהכנו כאן עכשיו, אז תקליקו כאן, כאן יהיה סרטון, או כאן למטה מתחת לסרטון, בדסקריפשנס, יהיה לכם את הסרטון איך אנחנו בדיוק מכינים את הרויאל אייסינג. הדפסתי פה כמה פרצופונים של אימוג'יז, סתם כדי שיהיה לי רעיון איך בדיוק אני עושה אותם. ושמרתי את האימוג'י קאקי שלנו מקודם, גם כדי שאני אראה בדיוק איך הפסים שלו נראים. כשזה מול העיניים שלי הרבה יותר קל לי לצייר את זה על העוגיה. אז בואו נתחיל. דבר ראשון שאנחנו עושים, אנחנו עושים פס מסביב לכל העוגיה, ואז אנחנו פשוט ממלאים הכל. ועכשיו עם קיסם אנחנו פשוט מתקנים איפה שצריך את הרויאל שלנו, ממלאים את כל החורים. מה שאנחנו עושים עכשיו זה מזלפים את הרויאל השחור כדי לצייר את העיניים ואת הפה של האימוג'י שלנו. אנחנו עושים את האימוג'י הקורץ, והדבר האחרון שנשאר לנו לעשות זה את הלשון שלו. וזהו, האימוג'י הראשון שלנו מוכן, ואנחנו נותנים לו להתייבש בצד ולא נוגעים בו. טוב, עכשיו יש לנו לעשות את הקאקי. עכשיו, בקאקי יש לנו פסים שצריך לראות שהם פסים. קודם כל, אני עושה את הקווי מתאר. אחרי שהפסים שלנו קצת התייבשו, אני יכולה להתחיל למלא בעדינות את הרויאל שלנו. וכמובן, עם קיסם שיניים, אני ממלאה את כל מה שחסר לי ומתקנת ומסדרת. טוב, עכשיו אנחנו נעשה את העיניים. בבקשה! אז הנה האימוג'ים שלנו מוכנים, חמודים ממש. וזהו, זה הכל. אם אהבתם את הסרטון, אתם מוזמנים לעשות לו לייק, לעשות סאבסקרייב. המתכון נמצא למטה בקישור, כך גם העמוד שלי בפייסבוק, טיפה של מתוק. אתם מוזמנים להיכנס, לעשות לייק, לראות ולפשפש בפנים, לראות את כל המתכונים שלי, את כל הסרטונים שלי, ובתיאבון. אפשר רגע, בואו נעשה ביס כולנו.